שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.
אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לכל עם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לכל עם ועד. אני ממנה אותך שליח למול את בני כיסא של אליהו זמן טוב מכובד בכיסא של אליהו הנביא זה הכיסא של אליהו הנביא זכור את המלאך הברית שתגלה עלינו במהרה בימינו אמן מהכיסא דיקאון מכובד ראש הישיבה בכבוד. אלוהינו מלך העולם, בורא כל כך.
רחוק משאירו שם, וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש, על כן בשכר זאת אל חי חלקנו צורנו, צווה להציל ידידות שיראינו משחד, למען בריתו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה אדוני, חורת הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרש בו בישראל, אפרים, תצמח האיש ויוצר חלציו, ותגן האישה בפרי בטנה, כאמור ישמח אביך ואמך ותגן לעולדתך, ונאמר, ואהבו עלייך ואהבו תתבוסס בדמייך, בואו עלייך לעולם בריתו דבר צירה לערך דור שקראת את אברהם ושמועתו לישחק וימידי על יעקב בחוק לישראל ברית עולם הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חזור הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חזור אברהם זקת על אלוהים וגדלהו כשם שנכנס הברית כן ייכנס לתורה לחופה וזאת מעשים טובים ונאמר אמן שיר המעלות השם כל אלה מעולה יעבוד את המעלה וחם שיר כדיאת השם מנה לך מנה לך מנה לך מנה לך מנה לך מנה Now, about the Taiwan Police.